נרא מטייל כל שנה בעשרות גני ילדים. יש לי פינה עם הילדים שאני קורא לה פינת החלומות. ואני אומר לילדים, תחלמו וצפרו לי מה חלמנו. אני יכול להגיד לתושבי אילת, להורים, שאין מצב שלא בכל גן 10 ילדים לא אומרים לי, אנחנו חולמים על פארק מים. אז אני רוצה לקוות שסוף סוף נוכל את מה שאני הכי רוצה לעשות, להגשים את חלומם של הילדים שלנו. זה דבר שמרגש אותי, בשביל זה אני נמצא, זה התפקיד שלנו, לראות איך עושים טוב לדור ההמשך שלנו, והלוואי, ונהיה עם בשורה במהרה בימינו של הקמת פארק, שנדע שאנחנו חונכים אותו, עובדים עליו ומסיימים את הביצוע שלו בטווחים קצרים. ושיהיה בהצלחה לכל העוסקים במלאכה.